היי, שוב סאטסאנג. דיברנו הרבה עכשיו על הרבה דברים. הרבה על פרחי באך, קצת שמנים אתריים, גם רולרים עם פרחי באך ושמנים אתריים. ואני רוצה לספר לך קצת על עוד דבר שאני עושה, שמאוד קרוב ללב שלי. קודם כל, הפרחי באך זה דבר שאני אוהב יותר מכל דבר בעולם. אני באמת מרגישה שפרחי באך יכולים להרפא את העולם. דבר השני, לפחות כרגע, זה עיצוב אנושי. ועיצוב אנושי זה משהו מגניב. זה דרך להבין את עצמך יותר טוב, כדי שאת יודעת איפה החוזקים שלך. בסדר, אני מסביר קצת יותר. זה שיטה שמעורבת בכמה שיטות שונות. כל האסטרולוגיה והאייצ'ינג והשקרות. ועם היום הולדת שלך, כאילו תאריך, שעה ומקום שאת נולדת, את מקבלת מפה של עצמך. ומשהו שאני מאוד אוהבת עם עיצוב האנושי, שעם המפה זה לא פשוט מסביר לך מה הנטיות שלך, זה מעניין, אבל זה לא... אני אוהבת משהו מאוד פרקטי, אני בן אדם פרקטי מאוד. זה מסביר לך איך את יכולה לנהל את החיים שלך כדי שאת יותר מרוצה ויותר מוצלחת. איך זה עושה את זה? מסביר לך איך את יכולה להגיע להחלטות יותר טובות, יותר מוצלחות. איך לתקשר עם אנשים כולל לשיווק על עצמך כדי שאת יותר מוצלחת. ומה החוזקים שלך כדי שאת יכולה באמת להשתמש בהם. והרעיון עם עיצוב האנושי שכל אחד שונה, כל בן אדם שונה. את מסתכלת על המפות, כל מפה כל כך שונה, וזה אומר שאם כל בן אדם שונה, למה אנחנו לומדות רק דרך אחת, שתי דרכים לעשות דברים, כמו זאת הדרך שאת צריכה להגיע להקלטות, זאת הדרך לעשות שיווק לעצמך, זאת הדרך לתקשר עם אנשים. זאת אומרת שזה שטויות, זה לא הגיוני שכל אחד שונה, אבל הדרך לעשות אותו דבר, אז זה מה עיצוב האנושי עושה. את מקבלת מפה של עצמך, ואת לומדת הרבה על עצמך. איפה את חזקה, איפה את צריכה קצת תמיכה, איך להחליט על דברים. ובשבילי אני חוזרת על זה שוב בסרטון, כי לדעתי זה אחד של הדברים הכי בסיסיים שיש. כי כל דבר בחיים, סך הכל, זאת החלטה. אנחנו מחליטים לעשות משהו או לא לעשות משהו, ואם אנחנו דוחות את זה, אנחנו מחליטים לא לעשות את זה. אז אם את רוצה לדעת יותר על עיצוב האנושי, תדברי איתי. הדרך הכי טובה להשיג אותי זה דרך האתר שלי, זה satsang.com, SAT_SUNG.com, ואני אשמח לענות את השאלות שלך. אז יום מקסים, ביי.